בעולם, אני לא חושב שפגשתי בן אדם שכל המהות שלו זה לעשות לאחרים פשוט פאנו וטוב. אבל נועם האמת בשבילי מעבר לחבר הוא גם הוכחה שאפשר לחלום. ושעם אומץ ונחישות אפשר לממש את אותם חלומות. ולקום ולעזוב משרה מפנקת בהייטק, לוותר על נוחות וביטחון ולעבור למקום שאינו נודע, בעיניי זה מצריך אומץ עצום שלא לא הרבה ניחנו בו. לאורך המסלול שעשינו איתו שם ברומניה, הוא התגאה בכל שביל שהלך פה בשנים הראשונות, בין אם לבד ובין אם השותף שהיה לו. אלו סיפורים של חורף, אלו סיפורים של קיץ, על כל מיני מקומות, אבל כולם היו סביב הכרה אינטימית עם דרכים מסוכנות, אותם הוא דאג ללמוד ודרש מעצמו לידיעה מוחלטת לפני שהוא מעיז להוביל שם אנשים. בעיניי אנשים נגנדים בעיקר בקושי, ואני זוכר אירוע מאתגר אחד שזכור לי כאילו ממש היה אתמול, וזה לא ששער הטרק היה פשוט הטיול בפארק, אבל זה היה יום מאוד גשום וקר, ובאותו יום המסלול היה גם ממש ממש ארוך. הקבוצה התחילה ככה להתפזר ונוצרו פערים, והשותף, הפרטנר המקומי, ידע שצריך לעצור באיזושהי בקעה כזו שמיועדת למטיילים בדרך, ואיך שהוא אפשר לכולנו להמשיך ככה ללכת. נועם מהר מאוד זיהה את הסיטואציה בסכנה שמתחילה להיווצר, ואסף את כולנו חזרה לתוך הפיתה, ארגן אש, ארגן קבוצית, תמיד מהטיקס שלו יצאו כל כך הרבה תשובה, ומה פעם לא הבנתי איך זה יכול להיות. ואת הכל הוא עשה בנחישות, בחיוך ככה, ובלי להשרות איזשהו לחץ או פחד על קבוצה שגם ככה הייתה די קפואה ורטובה. וכמובן שאי אפשר להתעלם מהיחס שלו לאנשים שהיו איתו, בין אם זה השותף, בין אם זה עובדים במדבר, שכל פעם חבר'ה היה לכם טעים, תגידו להם איזה מילה, תנו להם איזה מילה טובה, הם עובדו בשבילכם כל הלילה, וכמובן את ארוסתו אורנה שהייתה שותפה אמיתית לחייו. והאמת שאחרי כל זה, תכלס, הכרתי את נועם נטו, כולה 8 ימים. אז זה מספיק לדעת שבאתי כאן בטוח. תודה. תודה לאופיר. פיני כהן. אנחנו אחר כך נראה גם שפיני מגיע, אז הוא כבר דיבר שלא רק בפעמים האלה שהוא היה מטייל, הוא היה מטייל ותיק, ידוע מורך, הוא גר ברומניה באמת בשנים האחרונות, ובמידת להוציא את כל הטיולים הכי טובים שיש, הוא טרח מאוד כל הזמן לצרכים של הטיילים, וגם הרבה על הנושא של האוכל, שעל זה יותר מוכן אנחנו נדבר ונראה. בבקשה, פיני. אני הכרתי את נועם לפני 8 שנים, הגענו אז בהודו. לא שומעים. אני הכרתי את נועם לפני 8 שנים. הגענו בהודו, כל אחד בנפרד כמובן, ואיכשהו התחברנו לדרמסלה. כשאני אומר איכשהו, אני כמובן מתכוון שנועם בטח פשוט התחיל לדבר איתי בטבעיות האופיינית לו, במין החברים, אני אומר. אני לא מאלה שבטיולים ככה ואני פתוח לאנשים אחרים, אבל איכשהו לנועם היה מין דרך כזאת לדבר עם אנשים, כאילו הוא מכיר אותם המון המון שנים. כאילו לא, לפחות בחוויה שלי את נועם לא היה לו שום הגנות, שום הגנות, שום מסכות, שום שריון. כאילו היה איתך מההתחלה, בצורה הכי אבסולוטית. היה לו לב פתוח. ככה אני חוויתי את נועם, זו הייתה החוויה שלי ממנו. זו אחת הסיבות כמו ששמעתי את הבחור האחרון פה שדיבר, שבאמת, אמנם הכרנו 8 שנים, וטיילנו איזה שבועיים ביחד, ומאז היה בעיקר פגישות תכופות, פגישות מדי פעם בתל אביב, והרבה מסנג'רים ווואטסאפים. אבל נהייתה שם חברות מאוד אמיתית ואהבה מאוד גדולה שלי לפחות. כמובן שאחר כך, אם בטיול בהודו או במהלך החברות המקוטעת שלנו, אז ראיתי את התכונה הזאת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. גם מהאנשים שאחר כך במקרה הכרתי שהכירו את נועם, שחברו את אותו דבר. אני חושב שאולי זו אחת הסיבות שהוא עזב לרומניה. אני חושב שלנפש כמו של נועם, אולי העירונות והעירוניות והשגרה היא לא יכולה להכיל. נפש כל כך פתוחה ולב כל כך פתוח כמו שלו. הייתי מספר עליו המון לחברים, כל מיני אנשים שפגשתי לאורך השנים.
כל פעם שהיו סיפורות על השגרה השוחקת וחלומות, על לבחור לחיות אחרת, הייתי מספר על נועם עם ברק בעיניים. כשהכרנו זה עוד היה רק חלום, וכמה זה כאן החלום שאתה בטיול. כשהכרנו זה עוד היה ממש אחד הברייקים שהוא עשה מההייטק, הוא ממש, אני חושב שסיפר לי, שאחרי שמעתי שהוא סיפר לא מעט אנשים, על החלום שלו למצוא דרך גם לטייל וגם לחיות, ולא להמשיך בהייטק. וכשמטיילים זה מאוד קל לחלום. רוב האנשים שמטיילים, הדמיון הולך להרבה מקומות, אבל נועם באמת הגשים את זה. הוא בחר אחרת, אני חושב שהיה לו אומץ, אני חושב שהיה לו לב, בנוסף להיות, שהיה לו לב מאוד גדול, היה לו גם לב מאוד מאוד אמיץ, הוא היה מאוד מאוד אמיץ. ואני לא חושב ש... אני יודע שזה לא היה פשוט תמיד, הבחירה שהוא עשה. דיברנו על זה, כתבנו על זה, אני יודע שזה לא תמיד היה לו כיף, היו גם... הוא גם הרגיש שהוא מבטר על דברים מסוימים, אבל הוא אף פעם לא הסתיר את זה. מבחינתי זה חלק מהאומץ של נועם, ש... לא רק בגלל הערים והשלגים והקרחונים והאופנועים ומה שלא ראינו בפייסבוק וביוטיוב ובבלוגים ובתמונות. אני חושב שהוא, שנועם מאוד לא פחד להרגיש. אני חושב שאחד התכונות שאני הכי ראיתי בו שהוא לא פחד להרגיש. אני חושב שהוא גם בגלל זה נפגע לא מעט, אבל הוא היה מספיק אמיץ להמשיך ולהיות נאמן לאופי שלו וללב הפתוח שלו. עוד ועוד, לפעמים זה קצת אפילו גובל איזה נאיביות מסוימת. אני חושב שהוא בחר לעצמו את המקום שהוא יוכל להמשיך להיות הוא, ולא... הרבה אנשים שאני מכיר פשוט מצטמצמים בגלל הפגיעות שהם מקבלים לאורך החיים, בגלל המציאות הלא תמיד קלה. הוא ראה את כל הכוס, גם הריקה וגם המלאה, אבל הוא נהנה מכל טיפה של מים שהייתה שם. אין פלא שנשמה כזאת הייתה לך את המרחב הזה שהוא טרח לנו כל כך הרבה זמן. סביבה שרוב האנשים מסתובבים עם שריון ברזל, נועם רץ רק עם בגד קל לגופו. דורש המון אומץ, אומץ להרגיש, לאהוב ולהיפגע. לפעמים אני חושב שבאמת אין מקום במרחב הזה, נשמע כל כך גדולה. הוא אהב אדם, הוא אהב חיים, ואין ספק שנועם נגע במאות נשמות אחרות. שהעניק אומץ לעשרות אחרות לרדוף אחר חלומה, גם עם חלום קטן. אין לי ספק שהעולם היה טוב יותר, כי הוא בחר לעשות את מה שהוא אהב. עכשיו אנחנו נשמע את הדברים שנשלחו מקנדה על ידי מישל נראי. בעצם נראה, נקרא בילך. I met Noam through a site called Couchsurfing. I was looking for a place to stay when I was in Tel Aviv. Noam's name came up. I read his bio and he seemed like an interesting person, so I contacted him and he accepted. Now you might wonder why he might open up his apartment to a stranger. Well, that's just the kind of guy he was. Incredibly generous, super helpful, fun to be around, smart, and always up for adventure. He messaged me to say I could get the key at the cafe the next door. About 20 minutes after I got there, Noam flew into his apartment, said hello, how are you? I'm Noam, and immediately told me he was going for a run. And he said if I wanted to, I could borrow his bicycle and go for a bike ride. And here, he pulled out his bike shorts out of a drawer and said, where are these? There are people who would give you the shirt off their backs. Noam would give you not just his shirt, but his shorts and his bicycle. That's just the kind of person Noam was. The next day he told me he was going for a hike in the Judea desert with a bunch of friends. When I said that sounded like fun, he said immediately I was welcome to go with them. And I immediately said yes. How would we get there, I asked, because I knew he didn't have a car. No problem, he smiled. I'll take you on the back of my scooter. Because that's the kind of person Noam was. Just an incredible person. So the next day, after he came home from work, he gave me his helmet, I hopped on the back of his scooter, and away we went. And every minute the sun went down, it got colder and colder and colder. All I could do was tuck my head in behind his back to shield
myself from the wind. I held on to him very tight. I wasn't used to the drivers in Israel, so I held on really tight. So when I say that in the short time that I knew Noam, we got very close, I really mean it. We're very close. We stayed at Yifat's place in Jerusalem that night and headed to the hike the next day. It was a long day, during which I watched Noam guide, teach, support, and joke with everyone. It was truly one of the best days of my life. We stayed in touch by email and on Facebook. We talked about him coming to Canada for a canoe trip so I could give him an adventure that he never had. He invited me to his lodge in Romania. And then I read that he passed away trying to save someone's life. My heart sank, but it didn't surprise me, because that's the kind of person Noam was. We love you, Noam. המון מכתבי תודה הגיעו ב... אני רוצה להגיד משהו ששמעתי את האיש הזה, והוא אמר, סגרתי ממני עם נועם, והוא השאיר לי את המפתח. הוא השאיר לי את המפתח של הבית, נכנסתי לבד לבית, ואחרי 20 דקות נועם נכנס. זאת אומרת, ושלא תחשבו, נועם היה מצויד, באופני שטח הכי טובות, בכל מיני ציודים, תמיד הוא קנה את הציוד הכי טוב, זה לא משנה. אבל הוא נתן אותו גם למי שרק רצה. בדיוק. כל מי שנסע, הוא טרק לצייד אותו בציוד הכי טוב, ואם במקרה הבן אדם לא קנה את הציוד הכי טוב, הוא אמר, אין בעיה, קח את הנעליים שלי, קח את הדברים שלי, ולואנה סיפרה לי שבקבוצה שהגיעה אליו, החדשות האחרונות שהגיעו, הוא שאל את אחת מהמטיילות, מה עם נעליים יש לך? אז היא אמרה, לא, יש לך את הנעליים האלה. אז הוא אמר, רק שנייה, תגידי את הנעליים. ונתן לה. ואנה הייתה חמומה. רגע, מה? אבל זה נועם. הוא היה מוכן לתת את הכל, לפתוח את הדלת לבן אדם שאף פעם הוא לא שמע, לא ראה, לא ידע, ואחרי 20 דקות ייכנס ולהגיד לו, אחריי. הרבה מכתבי תודה נכתבו לנועם, אחרי כל טיול, אחרי כל דבק, אחרי כל... ניסיתי לחפש, מצאתי במקרה, ככה, אחד מיני. חזרנו מחופשת חורף משפחתית בווילה ויטליס של פרגיה. משפחתנו טיילה הרבה בעולם, ופגשנו הרבה מדריכים ובתי הערכה. בביטחון מלא נאמר כי נועם אבנון יש רק אחד בכל העולם. נועם נעם לנו מאוד במהלך חופשתנו, דאג לכל מחסורנו וסגר את כל הפינות האפשריות. אמנם האירוח והברכה לא זולים, אך הערך המוסף שמקבלים אצלו שווה כל לי. נועם, איש שיח מרתק, למד הנדסה בטכניון, מכיר את ההיסטוריה של כל מקום מתותק, תטיילו, חקר ובן ידע מדהים, על אזור הקרפטים ועל על כל המקומות ברומניה. נועם דאג לטפל בילדים שלנו, וכן, ואישר אותם, כך שנענו לכל בקשה שלו, לכל שהוא תירוץ. כך שאנחנו ההורים חווינו עצמאות והנאה שיש לה מקום להציע. בפעם הראשונה לא הרגשנו את הילדים. נועם בלם, במרכאות, זה כתוב, תירוצים לטענות של הילדים, כך שהרווח שלנו היה נטו של ההורים. והילדים קיבלו יחס אישי עם הרבה אהבה ורגש מנועם. כמו שקודם אמרתי, הרגישו כולם כמו רמבו. בקיצור, היה מושלם, ואנחנו ממליצים בחום להגיע להתארח בווילה, רק לא כתוב פה בזה את הכתובת, אבל זה כולם מחפשים. כאשר גולת הכותרת הינה ותהיה תמיד הטיולים וההדרכות של נועם. זוהי משפחת גולדשטיין, זה נכתב במרץ 2015, הוא נסע עם המשפחה. נועם היה, כבר דובר על זה, היה מומחה בחילוץ, בטיפוס, ברכיבה, בצניחה, בצלילה, בעצם כמעט בכל. הוא היה כתובת כשישראלים נתקעו בשטח.
אנחנו נראה עכשיו מבצע חילוץ אחד מיני כמה בשנת 2012 מפסגת המונטוביאנו ברומניה, שזוהי הפסגה הגבוהה ביותר. הם סיפרו כאשר הם באו לשבעה שהם כבר היו במצב של... הם רצו לשתות את השתן שלהם ואספו הכל בבקבוק. כן, אספו את השתן בבקבוק כדי לשתות, לא נשאר כבר אוכל. והם אמרו, אנחנו היינו המומים, לא האמנו שמישהו בכלל יבוא להציל אותנו בכזה מזג האוויר. והוריד אותנו בבטחה, ואחרי זה, אחרי 6 שעות שירדנו, נהג 3 שעות. ואז כשהגענו, הוא רץ להכין לנו אוכל ודאג שאנחנו נתקלח ושהכל יהיה בסדר, ורק אז הוא התפנה לעצמו. והם אמרו, אנחנו לא האמנו מאיפה יש לו כוחות, כי אחרי שהוא היה 9 שעות למעלה, 9 שעות למטה, הוא דואג שאנחנו נאכל. גם זה שהוא מצא אותם, זה היה פוקס, כי הם בכלל סתו מהנתיב שלהם בגלל שהמזג האוויר השתבש. הייתי אז אצלכם בשבעה שהם באו וסיפרו, והם בכלל איכשהו הגיעו לצריף מקלט הזה, והם בכלל לא היו על הנתיב שהם חשבו שהם יטיילו, והוא ידע למצוא אותם יש מאין, למרות שזה לא היה נתיב ולא היה כלום, הוא חשב איפה יכול להיות. זאת אומרת, הם לא... הם אמרו, אין סיכוי שמישהו ימצא אותם, כי זה גם לא בנתיב שהם חשבו והם סיפרו להורים שלהם. ופתאום נועם הופיע, כאילו אלוהים בא, יש מאין, במקום שבכלל הם ידעו שאף אחד לא יודע שהם שם בכלל. כן. אינטואיטיבית משהו, כנראה שהיה לו GPS בתוך המוח. הם שלחו אות מצוקה, הם דיברו עם הרומנים. ואמרו בחילוץ הרומני, כמו שגם ידענו ביום שנועם נהרג, אנחנו חסרי אונים, אנחנו כבר יום ואנחנו מזג האוויר פה רע, ואנחנו באנו ערוכים רק לטיול של יום, ואנחנו כבר ביום השני ואנחנו מבקשים חילוץ,
הרומנים אומרים, אוקיי, מה מספר דרכון שלכם? אז הם אומרים, אין לנו דרכונים. ההורים מצטערים, לא יכולים להשפיע. הם ניסו אחרי כמה שעות, אולי יפלו על מישהו אחר, למוקד חילוץ שם. הם מתקשרים עוד פעם, אומרים, אוקיי, מה מספר דרכון שלכם? אומרים, אין לנו דרכונים. בלי דרכונים אנחנו לא באים. ולא באו. ואז הם, היה להם... התקשרו לארץ, ובאין ברירה הם ואמרו להורים, הספיקו להגיד שהם אנחנו לא מצליחים להפעיל את הרומנים, אנחנו תקועים על איזה הר, גם לא הצליחו להגיד, רצינו לעשות מסלול כזה וכזה, אבל לא ידעו להגיד איפה הם, ונועם הצליח לתפוס אותם, יש מאין, זה פשוט מדהים, איך כאילו הם לא היו בנתיב ובמסלול ובסיפור דרך שהם תכננו מראש. לא רק זה, כשאני רואה את התמונה של איזה מזג אוויר זה היה. הם כבר התחילו, יום לפני זה הם התחילו להבין שאף אחד לא יבוא לעזור להם, והם התחילו להשתין בתוך בקבוק שם, שמה הם נגבר להם הדלק, ולא יכלו להפשיר את השלג ולשתות אותו. ואמרו, אין דלק, אז כבר אין אוכל, את האורז אי אפשר לבשל, ואת המים אי אפשר להפשיר, הכל כפור, נצטרך לשתות את השתן. וממש בדקה ה-90, נועם הגיע. הוא הגיע עם דן. הוא הגיע עם דן ועם ציוד. כלומר, לטפס עם ציוד, חשב על זה עם הגרמפונים ועוד ציוד בשבילם. כן. והם היו בשוק, איך הוא חשב, איך הוא מצא אותם, ואיך הוא חשב איזה ציוד הם יצטרכו. להם לא היה בכלל ציוד. הוא היה צריך לשאוב גרמפונים. הוא היה באמצע טיול אחר. כן, הוא בכלל תפסו אותו באיזה משהו אחר והזניקו אותו לצורך החילוץ הזה. ואגב, בשביל החילוץ הזה הוא לא קיבל כלום. ואני תמיד, אני כרואה חשבון, תמיד ניסיתי להסביר לו שנועם, כאילו אמרתי לו, תשמע, אתה חייב לקחת משהו, וזה, הוא אומר לי, לא, בשביל חילוץ. אמרתי לו, תשמע. אדון מגנוס, הוא מתפרנס מזה, אבל אתה עושה לו את העבודה, אתה חלק מהפרנסה, זה העבודה שלך, והתאמצת. הרבה אנשים גם בשביל הכסף הזה לא היו עושים את זה, והסכנה. אתה מתחייב שלו על אבל אמרתי לו, אתה חייב להבין שזה חלק מהפרנסה שלך, אתה חייב לחייב את זה, זאת אומרת, זה אין מה לעשות, ככה אתה חייב לעבוד, אחרת אין לך יכולת להתפרנס. ומה עם הפנסיה, ומה עם הזה, הוא תמיד היה צוחק עליי, שדבר איתו על פנסיה. וזהו, הוא עשה את זה לשם שמיים, כאילו... זה היה נועם. אז הם כתבו לו, הקשרת את החלומות שלך, חיית את החיים במלואם, תודה שסיכנת את עצמך כדי לחלץ אותנו בתנאים קשים ומאתגרים, ותודה על יחס הרב והדואג, הפתעת... מה? הקשבת אותנו מאוד בכמות האנרגיות, בכוח האדיר שלך לעשות עוד ועוד, במקצועיות האדירה ובאהבה למה שאתה עושה. Last in the wind. Never again. And a silver guitar. For a moment.
אני מזמין עכשיו את גיל מיטמאכר ואורי שקד, חברי ילדות של...